ברוכים הבאים לעבודים בוושינגטון, הפעם מתל אביב. אני ליה וינר רגע חברים, לעצור הכל. טראמפ צייץ. בתחילת החודש, טראמפ הודיע לעולם שהוא שוקל להפסיק את הסיוע הכלכלי האמריקני לפלסטינים, לאחר מחאתם על החלטתו על ההכרה בירושלים כבירת ישראל, וסירובם לקחת חלק ביוזמת השלום שלו. אז איך עובד הסיוע האמריקאי לפלסטינים? מאז הקמתה של הרשות הפלסטינית במסגרת הסכמי אוסלו, לפני מעל ל2 עשורים, ארצות הברית סיפקה לפלסטינים מעל ל$5 מיליארד. הכספים מועברים דרך 3 חבילות עיקריות. הראשונה היא ה-ESF, ה-Economic Support Fund. עיקרה של חבילת הסיוע הכלכלית מגיעה ל-USAID, גוף שמרכז את הסיוע ומעביר אותו ברובו לעמותות אמריקאיות שתומכות במגוון פרויקטים, כולל פרויקטים תשתיתיים של סלילת כבישים והתפלת מים, פרויקטי תמיכה במגזר העסקי, תמיכה ממסדית הכוללת הכשרות למורים ומנהלות וכדומה. נשמע מוכר? חלק משמעותי מהחבילה הזו נמצא תחת קיצוצים על ידי הצעת החוק טיילור פורס, שצפויה לעבור במליאת הסנאט בחודשים הקרובים, ומבקשת להפסיק את הסיוע הכלכלי לרשות בגלל תשלומים למחבלים. החבילה השנייה היא חבילת הסיוע הביטחוני. חבילה זו עוברת ברובה דרך ה-INCLE, The International Narcotics Control and Law Enforcement. מדובר בסכום נמוך בהרבה, בסדר גודל ואף יותר, שמוקדש כולו לאימון מנגנוני הביטחון הפלסטיניים, שמתקיים בינם לבין כוחות הביטחון הישראלי, תיאום ביטחוני על מנת לסכל פיגועי טרור ולשמור על הסדר והיציבות. היות וכספי הסיוע האלו תורמים ישירות לביטחון ישראל, נכון לעכשיו חלק זה של הסיוע לא נמצא תחת סכנת קיצוצים. החבילה השלישית היא חבילת הסיוע לאונר"א, סוכנות הסעד והתעסוקה של האו"ם לפליטים פלסטינים. לסוכנות אין קשר ישיר לרשות הפלסטינית, אבל היא מספקת מגוון שירותים, בעיקר בנושא חינוך ובריאות, למיליוני פליטים פלסטינים בגדה המערבית, ברצועת עזה ובמספר מדינות ערביות כדוגמת ירדן ולבנון. בנוסף לציוציו של טראמפ, התבטאה בנושא גם ניקי היילי, שגרירת ארצות הברית באו"ם, שהוכיחה עצמה כדמות חשובה בממשל טראמפ וכמקור מהימן להעברת מסרים בנוגע למדיניות החוץ של הממשל. לאחר הצהרתה של היילי, ארצות הברית, התורמת המרכזית לאונר"א, הקפיאה $125 מיליון, כשליש מסיוע השנתי לסוכנות. אונר"א נתפסת כסוכנות בעייתית, המסיתה כנגד ישראל ומחריפה את בעיית הפליטים במקום לתקנה, היות והיא מאפשרת לצאצאים של פליטים פלסטינים להירשם כפליטים גם הם ולקבל את אותם השירותים. ילדיהם של יתר הפליטים בעולם לא זכאים לאותו הסטטוס. בו בעת, אונר"א מספקת שירותי רווחה חשובים למיליוני פלסטינים, ולכן ישנו חשש שהפסקת מימונה יביא לחוסר יציבות שצפוי להעלות את קרנם של ארגוני טרור כמו חמאס. נוסף על כך, היות והסוכנות מספקת שירותים למיליוני פליטים מחוץ לאיו"ש ועזה, ישנו חשש שהפסקת הסיוע עלול להביא לחוסר יציבות במדינות כדוגמת ירדן, הנחשבת לבעלת ברית חשובה של ארצות הברית ושל ישראל. הסיוע האמריקאי הכלכלי כולו נחשב לכלי מינוף להשפעה פוליטית ומדינית על הפלסטינים, הנותן לאמריקאים למעשה כיסא בשולחן. ישנו חשש שהפסקת הסיוע לפלסטינים יחליש את יכולתה של ארצות הברית להשפיע. האם הסיוע האמריקאי לאונר"א אכן יפסיק? האם נוסף על חוק טיילור פורס החליטו האמריקאים להפסיק לחלוטין את חבילת ה-ESF לפלסטינים? טראמפ צפוי לענות על השאלות האלו בשבועות הקרובים. נמשיך לעדכן ונתראה בפרק הבא של עבודים בוושינגטון.